עמונה והיה פלטה ריקה. ראש הממשלה, קודם כל אנחנו שמחים שאתה נמצא כאן. אתה סך הכל עוקב מקרוב על הגבול המערבי. יש התקדמות אדירה, יש אתגר כפול היום, גם אל מול הסיטואציה מול הגבול המערבי, והאתגור קיבלנו הוכחה, אבל זה בהחלט גם לפני זה היה לנו ברור שאנחנו במרוץ נגד הזמן. עכשיו על אחת כמה וכמה, הגבול התחיל אומנם מבעיית המסתננים או ההגירה, היום הוא, או לא היום, כבר מלפני מספר חודשים הוא עובר הסבה אל מול פחה והגירה ופלילי. אנחנו כרגע מקצרים את הלוז המתוכנן בשנה, זה היעד עוד לקצר עוד יותר ובאמת לבנות את הגבול. וזה האתגר של כולנו פה, לעשות פה גבול. אנחנו פעלנו, ואני פעלתי, להקים את הגדר הזאת, קודם כל כגדר נגד מסתננים ואחר כך כגדר נגד פעולות מחבלים. היום סדר העדיפות השתנה, הוא קודם כל, הפרויקט הזה הוא קודם כל נועד לעצור מחבלים, אבל גם כמובן נועד לעצור את המסתננים. זה מחייב שינויים מסוימים. מה שאנחנו עושים בכל ביקור כזה זה לקצר את לוחות הזמנים. הגדר קודמה בצורה מרשימה מאוד, ואני רוצה לברך אותך טל ואותך את ערן ואת כל האנשים שעוסקים בזה, זו עבודה מאוד מאוד מרשימה. והעבודה שלכם היא כל כך הרשימה אותי שהחלטתי להטיל עליכם משימה נוספת. אתם כבר קיצרתם בשנה, סיכמנו עכשיו שאנחנו נסיים את זה לא בדצמבר, לא ב-12-12, אלא בספטמבר 12, זאת אומרת בדיוק שנה מהיום. אני ביקשתי מכם והסכמתם לגלח 3 חודשים נוספים. אני מבין שאנחנו מגיעים כבר למגבלות היכולת הפיזיקלית של פריסת כוחות וקידומם, אבל אם תוכלו, אני לא יודע, נשמור את זה לביקור הבא, נראה כמה אנחנו יכולים עוד להוריד. בכל אופן, אני רוצה לברך אתכם על העבודה הזאת, היא חשובה. במקביל לעבודה הזאת יש גם שינויים שהתחילו לפני האירוע האחרון של פריסת הכוחות כאן, וטל, אני יודע שאתה עושה עבודה מאוד חשובה, מאוד אינטנסיבית, יחד עם מפקדי הכוחות, המודיעין והשטח, על מנת לטפל בבעיית הפחה. הגבול שלנו עם מצרים הוא גבול של שלום. כדי שישאר השלום צריך לחזק את הביטחון. כדי לחזק את הביטחון מוכרחים להשלים את הגדר ולהאיץ את השלמתה. וכדי לחזק את השליטה של הגדר אנחנו צריכים אמצעים נוספים, כוחות נוספים והתראה. כל הדברים הללו מתבצעים עכשיו. אני חושב זה חשוב לביטחון, זה חשוב לשלום. אני רוצה לברך אתכם על העבודה החשובה שאתם עושים, ואנחנו ניפגש עוד כמה חודשים כדרכנו. תודה רבה לכם.